אני נמצא בעיירה קלושין. פה מאחוריי זה הרינק, הכיכר המרכזית. מקום מאוד שומם, אין פה הרבה. אין פה אנשים, או שהם אינם, או שהם הלכו לעבוד, או שהשד יודע מה. נוריד סממן יהודי, נשים את הכיפה בכיס. אני הולך להראות לכם משהו מאוד מעניין. בואו איתי. אופס. שומעים את הצלצול? שמעתם את הכנסייה? מצלצלת? לשם אנחנו הולכים. לכנסייה הזאת אנחנו הולכים. בואו תראו משהו מאוד מעניין. טוב, לא קוראים לי כמובן. קוראים לאחרים. אז הצלצול היה פה מהכנסייה הזאת. יש כאן משהו מעניין שאני רוצה שנראה ביחד. טוב, פה יש כנסייה מאוד עתיקה, אבל בואו תראו מה יש פה. פה מצבה. רואים? יש פה בכניסה לכנסייה יש כאן מצבה. בואו ננסה לקרוא מה כתוב. האישה הצנועה, החשובה והחסידה מן נשים באוהל תברך, קמו בניה וישרוה ויעללוה בשערי מסעה. אני לא כל כך מצליח לקרוא, ננסה אחר כך. בקיצור, פה בתוך כנסייה, בחצר של כנסייה, ממש בכניסה הראשית לכנסייה, אנחנו יכולים לראות מצבה בקלושין. אוקיי? ולפי הסימן אנחנו מצליחים לגלות שיש בו כנראה פמוטים, קצת בחוק. כתוב פה זה ממש הכניסה לכנסייה הקתולית. אז מה על המצבה הזאת בכנסייה? בואו תשמעו. הסיפור הוא דווקא סיפור מאוד מעניין, סיפור שראוי להעריך אותו, ואני חושב שבאמת אנחנו מחפשים כאלה סיפורים. אנחנו רוצים להגיד תודה לכל מי שעוסק בהנצחת יהודי פולין. אם אנחנו נסתכל על המצבה בחלק העליון שלה, יש שם עוד איזושהי לוחית משיש, ועל הלוחית הזאת כתוב בפולנית, קלושין 1939, 3,000 פולנים, 6,500 יהודים. בעצם המצבה הקטנה הזאת היא באה להגיד, קלושין הייתה עיר יהודית, ואנחנו זוכרים את אותם יהודים שגרו בקלושין באותה העת, והם אינם. המצבה הזאת נלקחה מבית העלמין היהודי. למעשה, מכל בית העלמין היהודי נשארו 4 מצבות בלבד. היום אנחנו יודעים על אולי 10 או 15 מצבות, אבל בית העלמין נהרס כמעט כולו,
בבית העלמין עצמו היה גם אתר הוצאה להורג של יהודים. גרמנים הרגו ב-1941 כמה עשרות יהודים, ב-1942 עוד כמה נשים וילדים, שיש שם קבר אחים של איזה 20-30 יהודים. ואנחנו עכשיו מדברים על הרס בית העלמין ואיך המצבות האלה שרדו. אז ב-1987, לאחר שבשנת 79, הרשויות תכננו להפוך את שטח בית העלמין, הוא שטח כולו, כל המצבות נעלמו ממנו, אז הייתה תוכנית להפוך אותו לשטח חקלאי, ובהמשך גם רצו להפוך אותו למגרש ספורט. ולאחר שהיו קצת ויכוחים, אז בית העלמין הזה הצליח לא להיהרס, להשתמר. אמנם אין מצבות, אבל בית העלמין נשאר בית העלמין, הקברים עדיין מתחת לאדמה. היה איזשהו ניסיון להפוך את זה ליער, יער זיכרון, אבל אתם זוכרים מהסרטון הקודם שלנו, אנחנו לא כל כך אוהבים את הרעיון הזה ששותלים עצים בתוך בית עלמין, זה הורס את הקברים, וזה גם אמור לטשטש. המטרה של יער בבית עלמין זה לטשטש את היותו בית עלמין יהודי, אז היער הזה לא יצא לפועל. והסיפור של המצבה הזאת, בשנת 1990 הציב האב, הכומר, צ'סלב בנרצ'יק, מצבה אחת של שרה וייסבלום. עכשיו אנחנו כבר יודעים מי כתובה על המצבה, שרה וייסנבלום. היא נפטרה ב-20 באוקטובר 1935, והוא הציב את המצבה שלה בכניסה לכנסייה, כשהמעקה למעשה מגן על המצבה מפני השחתה. והמחשבה שלו הייתה בעצם לזכור את יהודי קלושין בדרך הזאת. זה בכניסה לכנסייה, אין קתולי שלא הולך לכנסייה ביום ראשון וגם באמצע שבוע, ושמענו את הפעמונים שקורזים לכולם לבוא, אז בדרך הם גם יעברו ויראו את המצבה של שרה וייסנבלום. היו עוד כמה מצבות שנשתמרו, אחת הייתה בבית ספר לא רחוק מקלושין. אני נסעתי לשם ולא מצאתי את הבית ספר הזה, כנראה שבית הספר הזה כבר לא קיים, העתיקו אותו, בסוף התברר לי שהוא באמת לא שם יותר, ומתברר שלפני כ7 שנים, 6 שנים, בנוסף להקמה של אנדרטה בבית העלמין היהודי, אנדרטה לזכר יהודי קלושין, אותו כומר ואותו מנהל בית ספר שהייתה לו מצבה בחצר של בית הספר, הקים איזושהי אנדרטה, איזשהו לפידריום הם קוראים לזה, איזושהי אנדרטה, ומכיוון שבית הספר עבר למקום אחר, הוא גם עבר תפקיד, אז הוא שומר את המצבות האלה אצלו בחצר הבית. זה מה ששמעתי ממש בעת האחרונה, לא מזמן אחרי שצילמתי את הסרטון הזה. אז קלושין, עיר יהודית, ברובה היו יהודים, אפילו יותר מ-50%, אנחנו רואים שהם היו 60% אפילו, אולי יותר, ומה שיפה זה שבקלושין זוכרים את היהודים, ודברים כאלה אנחנו צריכים להעריך ולהוקיר, וכמובן לפרסם ברבים. אז אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אתם יודעים איך עושים את זה, נרשמים לערוץ למטה, ואתם מקבלים התראה כל פעם שיש סרטון חדש, וזה קורה בערך פעם בשבוע. וזהו בינתיים, להתראות עד הסרטון הבא, בשבוע הבא, להתראות.